שמי שרת עפרון לשעבר בצון. ב-1960 הגעתי לכפר הנוער ניצנים, שם למדתי מכיתה ז' עד כיתה י'. ב-1964 עברתי לחוות הנוער הציוני בירושלים, לחברת אורנים, שם למדתי כיתה י' א' וי' ב'. ב-1966 התגייסנו לצבא. אני רוצה לציין ששתי הפנימיות הללו חימשו אותנו בסל של ערכים ובארגז כלים שמלווה אותנו עד היום. חברת אורנים היא חברה מגובשת שהייתה גם בחווה וגם לאחר שסיימנו שם. אנחנו נפגשים משך שנים במפגשים גדולים כקטנים ומעלים זיכרונות על מה שעבר עלינו בחוות הנוער בחברת אורנים. נוסטלגיה שאין כמותה. שלום, שמי קופר יהודי. אני הגעתי לחוות הנוער ציוני ב-1960, ונשארתי שם 6 שנים, עד 66. ב4 שנים האחרונות הייתי בחברת אורנים, עם המדריך איזי גשפלר, והייתה זו תקופה פשוט נהדרת, טובה, קצרה מדי, ומשם יצאנו לחיים, ב-1966. אני... זהו, אני חושבת שזה הכל. בזמנו קראו לי ברקוביץ', היום אני קופר, ואני מאחלת לכולכם רק בריאות ואריכות חיים. להתראות. שמי רוזנברג יעקב, המכונה רוזי. לחוות הנוער הציוני הגעתי ב-1959 עד 1966, שנה שבה התגייסתי לצבא. ראשית דרכי בחוות הנוער היה בחברתה של מרים, בניצנים הקטנה. את רוב שנותיי בחוות הנוער הייתי בחברת אורנים, שהייתי בין מקימיה, עד גיוסי לצבא, שהתגייסנו כל החברה ביחד. ערכתי ואהבתי למקום שבו גדלתי, אני יכול רק להגיד שמחוות הנוער אפשר לצאת, החווה לא יוצאת ממך. היום אחרי 55 שנה מאז שעזבתי את החווה, הקשרים בינינו, חברת אורנים, הם כאילו שלא נפרדנו מעולם. את הערכים שקיבלתי בחוות הנוער אני מיישם, יישמתי, ואני מקווה שילבו אותי עד סוף ימיי. תודה לכם על הכל. שלום, שמי אילנה סחקו, אילנה סיסו בעבר. הייתי בחברת אורנים, למדתי בחוות הנוער הציוני בין השנים 1961 ל-1966. אני מסכמת תקופה זו כתקופה יפה בילדותי. החווה תרמה לי המון במובנים שונים ורבים. מעבר לזה למדתי להכיר את הארץ שלנו, אליה הגעתי בגיל 13, עם ידע מצומצם על האנשים והחיים בה. רכשתי חברים טובים, חברים אחים לכל החיים, ועל כל זה אני מודה מקרב לב לחוות הנוער הציונית.